שלום לכל העוקבים. בשבועיים האחרונים קיבלתי מאות של פניות של אנשים שרוצים להוציא רישיון נשק פרטי. עשינו איתם את כל הבדיקות, אך הם לא ענו על שום תבחין. חברים, תבחין זה הדבר העיקרי ביותר. אם אתם לא עונים על שום תבחין, אף אחד לא יוכל לסייע לכם. לא פקיד רישוי, לא החבר שלו וגם לא עורך דין. אתמול סוף סוף אושרו ופורסמו התקנות המקלות באופן משמעותי את התבחינים ומכניס למעגל הזכאים לרישיון נשק מאות אלפים. אני אנסה לדבר כאן על מספר תבחינים חדשים שבעצם פתחו את מעגל הזכאים הגדול. יש תבחין שנקרא תבחין מקום מגורים ביישוב זכאי, או מקום עבודה ביישוב זכאי, או לימודים ביישוב זכאי. למעשה עכשיו התבחין מדבר על כל אדם שגילו 21 ומעלה ושירת שנה כלוחם, או ביצע שנתיים שירות צבאי או אזרחי, או אישה ששירתה שנה שירות צבאי או שירות אזרחי, תוכל להגיש במסגרת התבחין הזה, במסגרת תבחין יישוב זכאי. פעם זה היה רק מעל 27 עם שירות מלא, היום הוא קל. עולים חדשים, כל עולה חדש מכוח חוק השבות רשאי להגיש בקשה מיידית בתבחין של מקום מגורים ביישוב זכאי. פעם זה היה המתנה של 3 שנים, הוא לא צריך יותר היום להמתין, הוא יכול מיד להגיש, אך זה מוגבל אך ורק לתבחין של יישוב זכאי. אז באמת, עולים חדשים, תתחמשו. מתנדבים של מד"א וכוחות ההצלה, גם מתנדבים של כיבוי אש. אם יש לכם ותק של שנה, אתם יכולים להגיש בקשה לקבלת רישיון נשק פרטי. השינוי המהותי ביותר זה כעת שנכללת האוכלוסייה של המתנדבים, פעם זה רק היה עובדים. תבחין מאוד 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 חשוב, שכלל לא ברור איך הוא לא היה עד כה. שוטר ששירת שנתיים לפחות כלוחם במערך המבצעי של משמר הגבול, יכול להגיש בקשה לרישיון נשק פרטי והוא יהיה זכאי. שוב, צריך שירות של שנתיים לפחות כלוחם במערך המבצעי של משמר הגבול. שוב, לא ברור לי איך התבחין הזה מעולם לא היה. התבחין המשמעותי ביותר שפתח מאות אלפי זכאים הוא תבחין בשירות כוחות הביטחון. אני קורא לו תבחין הלוחם. כל מי שהוא בוגר צבא המחזיק בתעודת לוחם עד 20 שנה מתום שירותו הסדיר או המילואים יכול לקבל רישיון לנשק פרטי. אין פה התניה של רובעי, לא רובעי 04, 05, 06, 07, זה לא משנה רובעי. כל עוד אתה מחזיק בתעודת לוחם ולא עברו 20 שנים מתום שירות הסדיר או המילואים, אתה יכול להיות זכאי לרישיון נשק. אז אני אומר, לכל מאות הפונים אל המשרד שלי בתקופה האחרונה, אני מדגיש באמת בהגינות, ניתן להגיש לבד את הבקשה לרישיון נשק, באופן עצמאי דרך האגף לכלי ירייה. אבל מי שבכל זאת רוצה להסתייע בשירותים שלי, ושאני אבדוק לו את הזכאות ואלווה אותו, מוזמן לשלוח לי הודעה יחד עם המספר והשם, וננסה לחזור אליו בהקדם. יש המון פניות חברים, מאות אלפים זכאים. אני שוב מדגיש, ניתן להגיש לבד, לא חייב פה עורך דין, ולא חייב פה איזשהו מחר שיעשה לכם את זה, באמת תעשו את זה באופן עצמאי, תשמרו על עצמכם, תנהגו באחריות, ותתחמשו. בהצלחה.